שלום לברלה קומבי, מארגן הפגנת הימין השלישית, כבר אפשר לומר. מה המסר שאתה רוצה להעביר לשופטי בגץ, אם הם שומעים אתכם? באנו לפה היום, עשרות אלפים, לדבר על עיקרון שהוא כל כך פשוט, שזה נראה מוזר שאנחנו צריכים להפגין עליו. העם הוא הריבון, יושבים פה במגדל השן מאחורינו, 15 שופטי בגץ, פקידים בלתי נבחרים, והם מספרים לנו שהם הסמכות העליונה. זוהי לא דמוקרטיה. יש איזושהי תחושה בציבור, במחנה הלאומי, שאולי הרפורמה קצת נתקעה, ואנחנו אומרים, הרפורמה נוע תנוע. נוע תנוע הרפורמה, כי לא יכול להיות שום מצב שבו ממשלה נבחרת לא יכולה לממש מדיניות בגלל ההייטקיסטים, או הטייסים, או כל מיני אנשים שרואים בעצמם איזושהי אליטה נאורה. דווקא נתניהו רוצה הקפאה, רוצה לעצור. נתניהו לא רוצה הקפאה, נתניהו רוצה פשרה. גם אני רוצה פשרה. אני רוצה פשרה בכל הכוח, ואני רוצה רפורמה בכל הכוח. אני רוצה רפורמה והסכמה רחבה. אבל אם לא תהיה הסכמה רחבה, אנחנו נלך לחקיקה לא חד צדדית, כי אין חיה כזאת חקיקה חד צדדית. אין מציאות כזאת חקיקה חד צדדית. חקיקה של הרוב הנבחר, כפי שמחוקקים במדינה דמוקרטית. לסיום, אם מגיעים לפשרה, דבר אחד שאסור לוותר עליו לדעתך? הוועדה למינוי שופטים. זה לב ליבו של הרפורמה, ועל זה לא נסכים שתהיה פשרה.